בכיכר המייסדים, לאנדרטת המייסדים, ביסוד המדינה בהרצל 16, משפצים אותם ממול, עוד מעט נראה אותה שוב פעם, בית בנין ההיסטורי, אחד מהבניינים הראשונים להשכרה, גדולים כמו שאפשר לראות עד ימינו, אנו עוד אבנך ונבנת בתולת ישראל, נס הרצליה, רואים במרכז, רואים פה את מגדל המים, מצד שמאל ברחוב מזיה, שזו ההתפתחות של מה שהיה פה בעיר מים ממש פה. והולך לנו מזרקה שראים כרגע המריצנים, זה התפקיד החשוב של ליישר את הדיונה. הבתים הראשונים, כמו הבית של עקיבא הרי וייס, מסיליקטים. לאחר מכן בקצה, מה שנקרא הסדרה, זה אפשר לראות את הבימה הישן. ועוד יש חכים מסביב, מסביב, מסביב. סנט תל אביב, כבר אנדרטה. זכר עולם זה מ-1909 עד 49, כבר היו 40 שנים, ומין יום הולדת. בוא נראה את המשפחות החשובות שהגיעו מתל אביב, מאבולעפיה, אדלר, אליאבזן. אדלסון, איז מוז'יק, איתון, בהרב, לוצרקובסקי, בלחמן, ברגר, בריסקר, גוטמן, גולדברג, גילוץ, דיזנגוף, הררי, וינוקר, ויינשטיין, וייס, וייסר, זומנוב, זוסמנוביץ', זילבר, חיוטמן, חיינקו, קיסין, חנוך, טאג'ר, פולצ'ינסקי, יחיאלי, כהן הכהן, עוד פעם כהן כהן, מיישה, חננוב, ועוד, שצקי, כהנה, לוי, ליבני, לטווינסקי, מוסנזון, מזרחי, מטמון, מירקיס, מטמון נקים את הגימנסיה. מה, נעבה, ועד שאנחנו מגיעים לשלושים ושיינקין, ועוד ועוד. ישראל פיינברג, לוליק, אבא של אבשלום פיינברג. הרבה מהוותיקים והטובים. בהמשך הסדרה, לעבר הסוסה של מאיר דיזנגוף, שורה שעשתה ככל העולה על רוחה. קקי פיפי, שהוא קיבל דוחות. הוא כבוס ראש העיר מאחד השוטרים שאני קורא לו שוטר אזולאי. הנה זה הבית שאומר, עובר תהליך שימור, הרצל, 16. כל המצגים עברו לרובם, מגדל שלום. אחד הבתים היפים האקלקטיים שנבנו בשנות ה-20 אחרי מלחמת העולם הראשונה, תראה איזה יופי.